מחר התקיימו ברחבי העולם אירועי השנה האזרחית החדשה, הנוביגוד. גם אצלנו בדרום מתכוונים התושבים, יוצאי ברית המועצות לשעבר, לחגוג, וכתבתנו לי בחפץ, הצטרפה להכנות. בעוד יומיים 2012 תהפוך ל-2013. בשביל רבים מאיתנו זה לא סתם תאריך שמתחלף, אלא סיבה אמיתית למסיבה. הרבה מאוד קוקטיילים, הרבה מאוד שמפניות ויינות מבעבעים, קוקטיילים על בסיס יינות מבעבעים ושמפניות, הרבה מאוד כוסות מרטיני סקסיות, דברים מאוד מאוד צבעוניים. זאת אומרת, חייב לעשות לחיים ב-12 בלילה. חייב לעשות לחיים ואפילו לתת נשיקה. דוד, ברמן זוכה פרסים, רקח קוקטייל במיוחד לשנה האזרחית החדשה. קוקטייל שלי שנקרא Happy New Year. אני מקרר את הכוס כדי שיהיה לנו כוס קרירה בעצם. אנחנו נתחיל בטיפה חמיצות שאנחנו נפיק מלימונים. טיפה סוכר חום שיהיה לנו איזשהו פלפים של קטנים של סוכר לאחר השקשוק. קרם לקסיס שזה ליקר פירות יער שחורים. טיפת וודקה פרימיום לחיזוק הטעם. כבר לא מסתפקים ב... בדברים זולים, אלא הולכים לכיוון הפרימיום, מהסופר פרימיום אפילו. אבל עוד לפני הלחיים והנשיקה בחצות, בהמון בתים מתכוננים לקבלת השנה החדשה עם עץ מנצנץ ומתנות שוות. קשתי גוד נעשי מיולקו. דיד מרוס, און פדיולות בדיולוצ'קי פדחקי. וכמו בכל חג, חילוני או דתי, גם כאן עיקר ההכנות הן במטבח. אני עליתי לפה בגיל 7 ואני מכינה אותו כל שנה. זה גם מה זה טעים, אפילו שכולם אומרים שלא. דינה, שהחגיגות האלה הפכו אצלה למסורת, הכינה לנו את מנת הדגל שמלווה כל שולחן חג. ככה מכינים סלט אוליביה. המצרכים העיקריים זה תפוחי אדמה, ביצים, אפונה ירוקה, מיונז, בלי מיונז אין רוסי, ומלפפון חמוץ. זהו. מחר בערב השולחן כבר יהיה ערוך, עץ השוח שמזכיר את האום מהקריסמס שוב יהיה מקושט, בתקווה לשנה טובה יותר. חג שמח. לא טובה. לא טובה.